5, בכל בוקר אני קם ב-5, עושה ספורט, ארוחת בוקר, מתפלל, מנשק את הילדים כשהם עדיין ישנים, ואני יוצא לכיוון תחנה מרכזית בירושלים. באיזו שעה אתה מגיע לתל אביב? מגיע עד 7:30, אני משתדל להגיע איתו בית הספר. כמה מנהלי בית ספר אתם מכירים שנוסעים בכל בוקר שעה באוטובוס מעיר אחרת כדי להגיע לבית הספר, לפני התלמידים? המנהל, מר לוי, הוא אחד כזה. בוקר טוב, רפי. מאוד יכול להיות שתאהבו את האיש הזה, ייתכן שלא תסבלו אותו. מה שבטוח, הדברים שלו יגרימו לכם לחשוב, להתווכח. יש למשל כאלו שטוענים שהוא איש חינוך שלא מתאים לרוח הימים האלו, שהוא מפעם, קשוח מדי, אפילו רודן. למה אני דיקטטור? אני בעצם מנסה להנחיל כאן, ליישם כאן ערך מאוד חשוב של חברה מתוקנת, שאומרת כבוד אחד לשני, שאומר נורמות חברתיות מאוד ברורות, גבולות מאוד ברורים. תלמיד שנכנס לתוך מערכת החינוך, לתוך בית הספר, צריך לדעת איך להתנהג. זה לא שהמצאתי את הגלגל, זה לא עכשיו יורם לוי, מנהל עירוני, המצאתי את הגלגל. אני פשוט ממלא אחר התפקיד שלי. אני לא דיקטטור. בוקר טוב, יש לי כולה חולצות? כן? יש לך חולצה, בלה? כן, בוקר טוב. את בלי חולצת בית ספר. הולכת למזכירות, לקחת חולצת בית ספר, בבקשה. זה כבר נקרא דיקטטור? ואני לא חושב שאתה מינים שיקורים דיקטטור. אבל כן, בחוץ זה נראה שאני מאוד קשוח. אני ממש לא. אני עושה את העבודה שלי, זהו. אני כמעט ולא מזהה אותך. למה? איפה היית אתמול? איפה היית שלשום? לא, יום שלישי הייתי באור המאה. ואתמול ביום ה-200? לא. אז איפה היית אתמול? אין לי סיבה. אין לך סיבה. אז תקשיבי אליי בהפסקה, נדבר על זה. באתי לכאן עם אג'נדה מאוד ברורה. אני חושב שאנחנו כחברה בעצם איבדנו משהו. איבדנו מאוד את הגבולות הברורים שיהיה לנו. איפה החולצה? לא, אני נשאר, עשיתי חלה. לך תשיב, עכשיו איזה מזכירות ותיקח חולצה. ילד מותר לו ללכת איך שהוא רוצה, לדבר איך שהוא רוצה, להגיע לבית הספר, בוא רגע, המורה, אני צריך לדבר איתך רק שתי, גם זה לא המורה, בשם הפרטי שלו. בוקר טוב, מר לוי. בוקר טוב, מר לוי. בוקר טוב, שרון. אנחנו רואים את אלו שלא יודעים לעמוד בתור, את אלו שיורקים, את אלו שמקללים, את אלו שמחבים סיגרות על החוב, אנחנו רואים את זה בכל פינה, כי למה? כי אנחנו מתערנים מדי, כי איבדנו סוג של גבול. איפה היית אתמול, יושין? הייתי, לא הרגשתי טוב, יש לי שור על זה. אני לא יודעת יש בכלל שאלה. מחר אנחנו נפגשים, ביום ראשון אנחנו נפגשים עם ההורים חמוד. כשנכנס אליי אבא למשרד ואומר לי, שמע, אדוני המנהל, אני חבר של הבן שלי. ואני מסביר לו שהוא לא יכול להיות חבר של הבן שלו, אנחנו לא יכולים להיות חברים שלהם, הם לא רוצים אותנו חברים. הם רוצים אותנו מורים, הם רוצים אותנו מנהלים, הם רוצים אותנו הורים. הם רוצים שאנחנו נציב להם את הגבולות לאורך כל הזמן. כשרוצים להגיע בזמן, מגיעים בזמן, נכון? התפקיד שלנו זה לחברת אותם ולהוביל אותם לכך שהם יהיו האזרחים הטובים ביותר של החברה בישראל. אם זה אנחנו לא עושים, נכשלנו. אתם מאחרות בנו, בריצה. רפי, בוקר טוב, בוא נסגור את הדלת, רפי, בבקשה. תיכון עירוני ה', בן יהודה, פינת דיזנגוף, מטר מחוף מציצים, הצפון הישן והמפונק והחילוני של תל אביב. הרבה ידוענים עברו כאן, מבתיה עוזיאל המורה, ועד התלמידים, יצחק, צחי הנגבי וזאב בגין. אבל אף פעם לא היה כאן מנהל כזה. חרדי לשעבר שלמד בישיבה, שגדל באזור 100 שערים, וגם לא ממש אשכנזי. מה אמרו לך? המורים הוותיקים, אבל הוא לא משלנו. כן? אבל הוא לא משלנו. אני המנהל הספרדי היחידי שהגיע לכאן, עם כל המנהלים לשעבר. זה היה אליטה של אליטה אשכנזית, היה משפט כזה שנאמר לי, אבל בסדר. באיזה מצב קיבלת את הבית ספר? כסיסה. אני בני שאני, יש לסגור את בית הספר. זה היו שמועות קשות, שעומדים לסגור את בית הספר. השמועות אף פעם לא היו שמועות פורמליות, אבל הן היו קיימות. תלמידים לא רצו להגיע לפה. נכון, נכון. ראיתי תלמידים מחוץ לכיתות, ראיתי בית ספר מוזנח, ראיתי מורים קבועים שאין להם חשק ללמד. אמרו לי שלא תעזי ללכת לעירוני ה', מכיוון שזה בית ספר שכל הנפלים מגיעים אליו. זה בית ספר עם רמת אלימות גבוהה. שלא תעזי. חבל. מה היו התוצאות בבגרויות? כשאני נכנסתי לכאן, 52% מהתלמידים היו זכאים תעודת בגרות מלאה. מתוך מחזור שנרשמים כאן 100, 150, 200, נרשמו 27 תלמידים.
שגם לא הבנו למה הם הגיעו לכאן. וזה מה שאני מקבל את בית הספר. שמונה וחצי השער נסגר. עד רבע לתשע. רבע לתשע, אנחנו מתחילים להכניס למאחרים. ומי שמאחר מחזיר את הזמן, כלומר, זה לא שהוא מאחר, הוא לא בוקר טוב. צריך להחזיר את הזמן שהוא איחר. בוקר טוב לכל המאחרים שלנו הבוקר. בואו נראה מי איחר לנו. כן. טל, אל תיכנס בלי חולצה, חבל, תחסוך את זה ממני. מי שאת מסיימת היום? שעה וחצי. שעה וחצי את? בסדר. אפשר להיות עד ארבע. טוב, בסדר. קיבלתי את ה... הייתי בסדר של יום. נו, ואז מה? בסדורים. היית בסידורים. הבוקר. כן. אנחנו נגרשים היום בארבע? כן. כן. זה חשוב המזכיר. לא חשוב. פעם זה היה 40. בוקר טוב, תת אחד. אני לא חבר שלהם. אני המנהל שלהם. גם למורים, הלוואי ואני אצליח להגיע לכך שיקראו בשם המשפחה, מר, גברת וכדומה, או המורה. לשבת. אני חושב שהם רוצים גבולות מאוד ברורים. שתגיד להם בדיוק מה אתה רוצה מהם. גם אף אחד לא מפספס לקרוא מר לוי. פעם היה כאן חופשי הרבה יותר. היו כאלו שקראו לו התיכון של הגולשים. ואז לפני 3 שנים הגיעה תורת חינוך חדשה ונוקשה משהו שהביאה להתמרמרות ועימותים קשים בין התלמידים למנהל. פתאום מגיע אדם מירושלים והופך את הסדרי בראשית שלהם. צריך להיכנס לשיעורים בזמן, צריך לבוא בתלבושת, אין להסתובב בחוץ, לא באים נעלי בית, לא באים עם מכנסונים, לא באים עם גופיות ספגטי, יותר הנגלה מעניין נסתר, לא אהבו את זה. היינו רגילים לעשות פה קייטנה, היינו רגילים לצחוקים. לא היינו רגילים בכזה משטר, וזה היה קשה מאוד. בהתחלה שנו אותו, ואתה יודע, מה שתלמידים עושים. אם זה לפתוח פייסבוק וזה, במקום לשטויות כאלה. ובאו בשחור, וקראו, עשו כאן קריאה, וכתבו שלטים. היה פה מרד, והיו דבטים עם החולצות, והבנות עם החציות, ועד כמה מותר המיני והחולצת בטן. ובהתחלה זכות הדמיון מגיעים הביתה, יואו, איזה מנהל, מה רוצה מאיתנו? החודש הראשון היה בלתי נסבל. הפגנות, כללות בפייסבוק, וטלפון מוועד ההורים, שדרש פגישה דחופה עם המנהל. הלכתי, אמרתי, חבר'ה, כל חברי הנהלה, בואו ניקח שכפצים. ההורים הולכים לכסח אותנו, נדע להתמודד גם איתם. נכנסים לחדר, הם מבקשים לסגור את הדלת, לדבר רק איתי לבד, ואני יושב, ואני מנהל, כן, בבקשה, ואני ידעתי להחליט מה אני הולך לומר להם. אז אמרו לי, תודה. על מה? על מה שאתה עושה פה. איפה אנחנו יכולים לעזור? למרות התמיכה מההורים, הבעיות לא פסקו. אפילו הטיול השנתי הפך לוויכוח גדול. אצלי ישנים בשטח, מבשלים בשטח. אתה היית אומר עוד מאוד רצינית בהתחלה. בגלל שישנים בשטח. בגלל שישנים בשטח. בגלל שמבשלים, שלא מגישים להם את האוכל מוכן. אני אבשל, אני יודע לבשל. אני אקלב את הפרחי אדמה, אני אשטוף כלים. תמיד אחד אמר לי, לילי, המרלבת הרציני שאני אשטוף כלים? בחיים אני לא שוטף כלים. אתה בן 17. אומר לי, אז מה? תמיד אמרתי, רגע, ומי הכין את ארוחת הבוקר עם החביתה? אמרתי לה, את. נו, באמת, נראה לך. והם יצאו. הם בישלו מעולה. הם חיו באוהלים. ירד עליהם גם גשם באחד מהלילות. בסופו של דבר, כשעשינו סקר בקרב התלמידים, סיבות הרצון הייתה מעל ומעבר. ומה אתה משתדל? זה שאתה לא מגיע, שכמות החסרים שלך היא מעל ומעבר? ומה אתה משתדל? שאתה נרדה לי בשיעורים? משתדל להגיע. משתדל להחזיק. אני לא רוצה שתשתדל, אני רוצה שתגיע. יום שלם בתיכון מעלה שאלות. מה קרה ליחסים של ההורים והמורים מול ילדים שמוצפים היום בטכנולוגיה ובגירויים שיודעים להגיע לגמרי לבד לכל מידע שירצו? מוטי, מוטי, מי משחק שבא בכדור פינג פונג? האם מר לוי צודק? האם באמת הלכנו רחוק מדי עם החופש, עם המתירנות? אתה אומר שאיבדנו את הסמכות ההורית וגם המורית? מאוד, מאוד. הורים מגיעים אליי ואומרים, אני כבר ימתי ידיים, תעשה מה שאתה רוצה.
אני הרמתי ידיים. אז מה אתה יודע שהאימא או אבא לא יודע? מזה שאני קצת יותר נוקשה, נכון. מזה שאני יודע להגיד מה אני רוצה ממך. אבל היא אמרה לו גם כן, אני רוצה שתחזור בתשע בערב. והאם היא עמדה בזה? והאם שהוא לא חזר בתשע בערב, מה היא עשתה? היא לקחה לו את הפלאפון, היא סגרה לו את המחשב. רצינו מאוד להיות ליברליים כמו באירופה. אנחנו איבדנו את זה. אנחנו הלכנו למקומות אחרים, הפכנו להיות בית חרושת לציונים, ושכחנו שאנו בית חינוך. בגרויות, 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 ורגע, איפה הילד? אנחנו לא יודעים להתייחס בבית הספר אחד לשני בכבוד, אנחנו לא יודעים במקולת, בסופר, במועדון, בבית קונוע. כל זה אנחנו יכולים לתקן היום בתוך מערכת החינוך. כן, מה השאלה שלך? אני שוקלת לא לעבור את הבגרות בתנ"ך, כי יש לי מקצוע אחד שאני יכולה לעשות. אין חיה כזאת. זה לא שמה מותר לי, מה אסור לי, מה אני יכולה, מה אני לא יכולה. כולם עוברים את כל הבגרויות, ניגשים לכל הבגרויות, יש לך קושי, יש לך בעיה, אנחנו נשב, אנחנו נבדוק איפה הקושי שלך, איפה הבעיה שלך, שם נתן את התמיכה שלך. וכבר קיבלת מאיתנו תמיכה. אז גם פה תקבל את התמיכה. בסדר? כעסי ילד, נדבר על זה אגב בהרחבה בקצי בחדר. הוא לא איש קל, מר לוי. גם לא עם עצמו ולא עם הצוות שלו. במשך היום הוא לא מפסיק להלך במסדרונות, וארבע פעמים ביום הוא, המנהל, עובר בחדרי השירותים של התלמידים כדי לוודא שהם נראים כך. אז זה הווליום של הצלצול? זה הווליום של הצלצול, כריזה. אתה יכול לקרוז להם? כן. אוקיי. אני עושה את זה. מה אתה אומר להם? אם אני רואה תלמיד שמסתובב באמצע הבחור או שיש משהו שאני רוצה את המיקרופון. אז אתה אומר משם, מהמיקרופון? זה כריזה חדשה, מערכת כריזה חדשה. סקט המסדרונות, אין לי לקרוא. תראה איזה אווירה של למידה. אתה לא רואה אף תלמיד בחוץ. תסתכל. אתה רואה? כן, בית הספר מרושת עכשיו במצלמות. חוץ ממקום אחד. יש גם פינת אישון שם בגינה. יש לנו פינת אישון, נכון. והיא לא מצולמת. היא לא מצולמת. בהחלטה. בהחלטה. ואתה יודע שיש פינה שמעשנים בה. אני יודע שיש פינה שמעשנים בה, לצערי הרב. יש את זה בכל מוסד שאנחנו מכירים, בכל מקום עבודה, בכל בית ספר, יש את הפינת אישון. יש הגבלות מאוד ברורות. מאיזה גיל? מיוד יוד א', נכנסים לפינת אישון. אנחנו לא עושים שם מצלמה, אנחנו לא עוקבים אחריכם, אנחנו מאמינים שלא יהיו שם דברים אחרים למעט סיגריות. הוא מחנך נגד השתמטות מצהל וכמעט כל הבוגרים מתגייסים. שיעור הזכאות לבגרות עומד לראשונה זה שנים על קרוב ל-100% מהטובים בארץ. אז תאמרו שזה קל יותר כשיש לך תקציב מיוחד מעיריית תל אביב שמאפשר כיתות של 25 תלמידים בלבד. שזה פשוט יותר כשאתה יכול לבחור מורה אחד מתוך עשרות מתמודדים. קל יותר להגיע לתוצאות כשההצלחה גורמת לכך שהיום עירוני ה' מקבל רק תלמיד אחד מחמישה מבקשים. זה שינוי שהביא בתוך פחות משלוש שנים איש עקשן אחד, נוקשה, קצת מגלומן, שלא כולם אהבו. מה זה אומר על מערכת החינוך? על הילדים שלנו? מה זה אומר עלינו, ההורים? מה תעשה כשתהיה גדול? ימשיך להשפיע על החברה בישראל. ברור שמתישהו זה לא יספיק לך. ככה זה נראה, מהמעט שאני מכיר אותך. בסוף זה ייגמר בפוליטיקה. בשלב יותר מאוחר, יש בהחלט סיכוי שכן. ראש העירייה, שר החינוך. יותר ראש העירייה. שמונה וחצי בערב, מר לוי האחרון לכבות את האור. צריך להספיק לאוטובוס לירושלים. מחר, כרגיל, השכמה ב5.